אבל אתה, אני אומר לכם, מי שחי ברחוב בלי הקדוש ברוך הוא, הוא מסכן גדול. עזבו הכל, עזבו עולם הבא, עולם הזה אין לו. מי שחי בלי אלוקות, הוא מסכן בעולם הזה. הוא אכול קינה, הוא אכול תאווה, הוא אכול כעסים, הוא כועס על כל העולם ואשתו, יש לו מה להגיד על זה ומה להגיד עליו, אין מישהו שתגיד לו ואין לו כללה עסיסית בשביל אבא שלו ואימא שלו שכבר מתו מזמן. הוא לא חי, הוא מת! רשעים בחייהם קרויים מתים, הוא אוכל את הבטן שלו בעודו חי. הוא לא חי. חי! או, בן איש חי רב פעלים, או, רבותיי, בן אדם שחי בעולם הזה, והוא חביבי מחובר לבורא יתברך, הוא יודע שכל מן דעביד רחמנה לתו עביד. הוא יודע שכל מה שהשם יתברך עושה זה רק לטובה. אין רע יורד מן השמיים. אי, זה רע? זה נראה רע למרית העין. תמתין, אח שלי. נחמור לא מרים חצי עבודה. תמתין. אנשים יש להם בעיה עם המתנה. הנה אלה רשעים ושלווי עולם יסגו חיל. בואי נתראה. צדיק ורע לא רשע וטוב לא תסתכל איך הם פורחים, איך הם מצליחים. לאישה מדם הדעת, חכה אח שלי. הנה הוא רצח. על דעת פתה תפו, חכה, גם הוא ירצח. הנה הוא עשה לי ככה, מה יקרה לו? חכה! אתה ממהר! כשכון אומר לאף מקום, אומר בר המדרש בתנחומה. הקדוש ברוך הוא לא כבני האדם. אומר המדרש, האדם שיש לו אופציה, שיש לו הזדמנות ראשונה להקות במישהו שהוא רוצה להקות בו בשביל להתנקם בו, הוא עושה את זה, למה הוא אומר, מי יודע אם יהיה לי הזדמנות אחרת? לקדוש ברוך הוא יש תמיד הזדמנות להקות. הוא לא אומר לאף מקום. איפה שלא תהיה, יש לו הזדמנות. שאתה יושן, הוא יכול לקחת אותך מהאף. שאתה הולך ברחוב, איפה שאתה יושב, איפה שלא תהיה. אתה לא יכול להתחבות. אי אפשר להתחבות מהבורא.